מה שהייתי רוצה להראות לכם זה הצצה אל הדור הבא של ספרי הלימוד באופ. רק רגע, הנה. אז כמו שאתם רואים, יש פה שני ילדים ששואלים אחד את השני איך מפעילים את הספר. ואנחנו הולכים לקראת עולם שבו באמת ילדים מגיל מאוד צעיר, ואני יודע, יש לי שלושה חברים קטנים, הם ניגשים למסך המחשב שלי ומתחילים לגעת בו. אני אומר להם, זוזו מפה, זה לא האייפד. אבל הם כבר רגילים וזה מאוד קל להתרגל לזה שנוגעים במסך המחשב. אבל קודם כל, למה לעבור מדפוס לדיגיטל? אנחנו יודעים שהספרים של האוניברסיטה הם מאוד מוערכים והשקענו בהם הרבה מאוד מחשבה, ו if it's not broken, why fix it? אז יש כמה, יש כמה סיבות שגורמים לנו כן לצאת לדרך הזאת. הסיבה הראשונה זה הצפי שבשנים הקרובות השימוש בספרים דיגיטליים יגדל בצורה מאוד דרמטית. זה מאוד מוזר הצפי הזה, כי היום אנחנו נמצאים במצב שבו אין כמעט ספרים, ספרי לימוד דיגיטליים. יש רק 1.5% מכלל הספרים, יש להם גרסה דיגיטלית, שזה ממש מעט. ואז עולה השאלה, למה בכל זאת יש צפי שהוא כל כך לא מובן מאליו, שנגיע ל-44%, ואני אנסה לספר על חלק מהסיבות האלה. אז הסיבה הראשונה היא באמת, כמו המציג הקודם, קשורה לנושא של טאבלטים. אם בשנת 2010 נמכרו 15.7 מיליון טאבלטים, טאבלט זה מחשב לוח, אייפד הוא נחשב מחשב לוח, זה מחשב שאפשר לגעת בו ולעשות בו כל מיני דברים עם האצבעות. אז מתוך ה-15.7, 15 מיליון היו אייפדים. אז רק תבינו שיש להם חלק שוק די נכבד מתוך הדבר הזה. ב-2011 צופים שיהיה גידול של כמעט 180%. שוב, הכוכב של 2011 כנראה גם יהיה אייפד, אולי אייפד 2 עכשיו שיוצא, וגם מ-2012 אנחנו צופים לגדילה. הסיבה הנוספת קשורה לאוניברסיטה. יש לנו ייחודיות מאוד גדולה בזה שהמרצים יושבים פה בתוך האוניברסיטה ומפיקים סרטים ויכולים להפיק חומרי מולטימדיה שונים. אנחנו נרצה בשנים הבאות לנצל את היכולת הזאת של מרצים להוסיף תכנים לספרים שלנו ולהפוך ספרים לאינטראקטיביים וספרים שמופיעים בהם קטעי הסבר, העשרה והרחבה מטעם הסגל של האוניברסיטה. זה עוד אינסנטיב או משהו שדוחף אותנו קדימה לכיוון של ספרים דיגיטליים. הנושא הנוסף זה דור שנקרא דור המילניום, או הדור שהוא כבר דור אלפא, שהוא משנת 2000. זה דור שגדל, והוא גדל בצורה שונה. זה דור שהוא מחובר, וזה דור שהוא יהיה מחובר לידיים. יכול להיות שהעכבר שאין פה כבר כזה יראה למשהו מאוד מוזר, שהשתמשו בו פעם ולא ברור למה יותר, כי היום אפשר לגעת. מאוד מוזר, כי דווקא ילדים מאוד מתחבאים למגע, ואחרי זה אנחנו לומדים משהו שהוא קוגניטיבית הרבה יותר מפותח, לזוז עם עכבר, אבל מאוד יכול להיות שלא נעבור לשלב הזה, אלא נשאר בעולם של מגע. ואי אפשר שלא להתאהב בדבר הזה שבמכשיר אפשר לגעת, ויש בזה משהו שהוא מאוד מחבר אותך ל... אבל הדור הזה הוא מחובר והוא צורך מדיה. רוב המדיה היום שצורכים הם דרך האייפדים וסלולרים שונים, ואנחנו צופים שגם הדפוס קריאה הוא משתנה. אם אנחנו היינו פעם רגילים לקרוא בצורה ליניארית טקסטים יותר ארוכים, היום אנחנו קוראים פרגמנטים, ולא רק שזה פרגמנטים, אנחנו גם קופצים ממקום למקום, וכשאנחנו מתחילים אנחנו עוברים ללינק וללינק ושוכחים איפה באנו ומה בכלל רצינו לעשות. זה אחד הסכנות הכי גדולות שאנחנו רואים כשאנחנו באים לפתח את הספר הדיגיטלי של האוניברסיטה, כי לא היינו רוצים לשלוח אותם החוצה מהספר לכישורים ושהם ישכחו שהם בכלל התחילו ללמוד משהו. אז אחד מהמטרות שלנו והאתגרים הכי גדולים זה להכניס כמה שיותר דברים פנימה לתוך הספר. אם זה סרטים ואם זה כישורים, אז אפילו את מה שאנחנו רוצים להראות מתוך הכישור, לקחת חלק ממנו ולהכניס אותו לתוך הספר כדי שהחוויה הליניארית תישמר. אנחנו לומדים הרבה ממגזינים שמאפשרים הרחבה על נושאים מסוימים, וגם אם יש לכם מסך שהוא נתון, במקום לשלוח אותו לעוד מסך ולעוד מסך ולפתוח הרבה חלונות, אנחנו ננסה להרגיל סטודנטים שיש להם למשל מאמרים שבאים מפה, אפשר לסגור, וסרטים שבאים מפה, אפשר לסגור, כמו שאנחנו נהיה עדיין באזור שהוא לא נותן להם לברוח מהרצף של הלמידה. הנושא הבא שמעודד אותנו מאוד לכיוון של ספרים דיגיטליים זה הנושא של Open Education Resources. בארצות הברית משקיעות הרבה מדינות משאבים מאוד גדולים כדי לפתח משאבים שיהיו חינמים, שזה כולל גם הרצאות, גם המחשות,
גם משחקים אינטראקטיביים או סימולציות של כל מיני נוסחאות ותהליכים כימיים ופיזיקליים. הפיתוח הזה יוכל לשמש סטודנטים בכל העולם, והם מצהירים על, על הפיתוחים האלה שהם מקבלים את המענק בתנאי שזה יהיה פתוח לשימוש ולריוז. כלומר, שנוכל גם בישראל לעשות עברות לפיתוחים האלה, לתת להם איזושהי מעטפת בעברית, אבל עדיין לעשות שימוש בכל המשאבים האלה שמושקעים בכל מיני מקומות בעולם. גם בישראל אנחנו הצטרפנו לאחרונה לאיגוד מסוים של OER, שנקרא מרלו, ואנחנו מייצרים גם בישראל רכיבים לטובת הכלל, גם באוניברסיטה הפתוחה. הנושא האחרון זה סטנדרטיזציה. במאי הולך לצאת תקן שנקרא EPUB 3, שהתקן הזה מאפשר לפתח ספר שיהיה ניתן לקרוא אותו מכל מכשיר. אחד האתגרים הגדולים זה שלא נצטרך כל פעם לפתח ספר יהודי לאייפד, ואז עוד ספר יהודי לאיזשהו סלולרי מאנדרואיד, ואז עוד ספר יהודי למחשב שיקום מחר בבוקר, אלא לפתח ספר אחד שהוא יהיה בסטנדרט שיכול לדבר עם כל המכשירים, ולא רק מכשירים שהם כמו אייפד, אלא גם לסלולרי וגם למחשב PC רגיל, וגם לאייפדים, אבל שיהיה אפשר לקרוא ממנו מכל מצב. אז התקן החדש שאמור לצאת במאי הקרוב יאפשר גם שילוב במדיה, ואנחנו לא מחכים למאי, ואנחנו התחלנו פיילוט שאני אדבר עליו עוד מעט, כבר עכשיו עם תקן EPUB הקיים, שהוא מאוד מאוד לא ידידותי לספרים שאנחנו מנסים לעשות, אבל בכל זאת רצינו להיות לפני כולם בתהליכים האלה. הסיבה האחרונה זה איזושהי עקומה שצופים שהיא תתרחש. אני אעבור איתכם קצת עליה, למרות שהיא באמת ספקולטיבית, אבל עדיין זה נחמד להסתכל לראות על הערכות שיצאו. זה יצא רק לפני 3 ימים על ידי מכון מחקר שנקרא אקספלנה. אז הם צופים שב-2011 אנחנו עדיין נראה טקסטבוקס שהם סטנדרט אינטרודוס, כלומר, רוב ספרי הלימוד שאנחנו רואים היום שהם דיגיטליים, זה ספרים שלקחו אותם מהגרסה המודפסת, הפיקו גרסת PDF, וזה הספר. לפעמים לספרים האלה הוסיפו קצת וויס או קצת תמונות, אבל הפורמט עצמו לא השתנה. אז אפשר לשאול מה רע ב-PDF. PDF אפשר לקרוא גם מכל מכשיר, אבל במכשירים קטנים יותר, אתם בטח מכירים שאתם מנסים לקרוא מסלולרי PDF, אתם רואים רק חלק קטן. ואז צריך להתחיל לזוז עם החלון. הרעיון ב-EPUB, שהוא ייכנס בקרוב, זה שהטקסט יכול לגדול ולקטון, ועדיין הוא יופיע השורות ישתנו ויתאימו את עצמם לגודל של המכשיר. כלומר, יהיה אפשר לקרוא את זה מכל מכשיר, והטקסט יתארגן בהתאם לגודל המסך שיש לו. ב-2012 יהיו כבר הרבה יותר חומרים שהם, כמו שהסברתי קודם, OER, חומרים שהם פתוחים לקהל הרחב, שיהיה אפשר לשלב אותם בספרים. טאבלטים חושבים שהם יהיו הכלי הדומיננטי בחינוך שאמור להחליף את הלפטופ. אם יש לכם ילד שהוא סטודנט, אל תחליפו עדיין את הלפטופ. כלומר, עדיין זה מוקדם, עדיין סטודנט לא יכול, אמנם לצריכה, המכשירים האלה כמו האייפד הם מאוד נחמדים לצרוך מידע, אבל לייצר מידע חדש, כי אנחנו גם רוצים שסטודנטים לא רק ישבו ו... אנחנו רוצים שתהיה גם אינטראקטיה ושגם יכתבו יותר, וזה זה עדיין לא שם. עוד שלב אחד, אנחנו היום משיקים באוניברסיטה סביבת לימוד חדשה של מודל, אבל כבר ב-2014 יכול להיות שיהיה כבר משהו חדש, זה נקרא PLE, Personalized Learning Environments. אנחנו רואים שיותר ויותר סביבות מנסות לתת יכולות ללומד לעצב בעצמו את סביבת הלימוד שלו, כמו שהוא אוהב. אז היום גם המודל יאפשר לעצב את סביבת הלימוד בצורה מסוימת, אבל המגמה הזאת תגדל עם הזמן. ובואו נתקדם הלאה. אז אלה הסיבות למה לעבור מדפוס לפורמט דיגיטלי. יש לאוניברסיטה הפתוחה יתרון מאוד גדול במעבר הזה, שהוא לא מובן מאליו, ואנחנו זיהינו אותו כבר לפני שנה, ואנחנו... אני חושב היום אחרי שנה התקדמנו מאוד במינוף של היתרון הזה, וזה שבאוניברסיטה יש גם את היחידה של הפיתוח האקדמי, גם את ההוצאה לאור, וגם את היחידה הטכנולוגית שנמצאת בקשר עם הסטודנטים ושמפתחת את סביבת הלמידה לסטודנטים.
אם תסתכלו בכל אוניברסיטה אחרת, יש רק, האמת שבאוניברסיטות רגילות אין כלום, בדרך כלל זה רק מרצים שמלמדים, אבל לפעמים יש חברות שמפתחות רק את סביבת הלמידה, לאוניברסיטאות יש חברות שמתמחות בפיתוח אקדמי, או שנותנים למרצה, איזשהו פאבלישר נותן למרצה בקשה לכתוב ספר, המרצה כותב את הספר ובזה הוא סיים את תפקידו, הוא לא עובד בהוצאה לאור, הוא לא חלק מההוצאה לאור, וכמובן כל הידע שנמצא בהוצאה לאור, זה שילוב שנדרש כדי לייצר ספר דיגיטלי, ואני אסביר עוד מעט איך על דוגמה שעשינו באוניברסיטה. אני רציתי להרחיב, אבל בגלל שכולנו כבר מפה, על האיכות של כל אחד מהגופים האלה, אתם מכירים אותו די טוב. הפרויקט הראשון שניסינו לעשות זה ספר בתחום של סוציולוגיה שנקרא סוציולוגיה של התרבות, נכון? סוציולוגיה של התרבות, של פרופסור מוטי רגב, זה ספר חדש שעומד לצאת בקרוב, קורס שיצא ממש לפני כמה, חודשיים. הקורס זה פעם ראשונה שהוא נלמד, זה בסמסטר 2011 ועשינו תהליך של קודם כל ישיבה עם מוטי ושאלנו אותו, בוא ניקח פרק אחד לדוגמה, בוא תגיד לנו בפרק הזה בהינתן שאין מגבלות של זכויות יוצרים, אין מגבלות של כסף שעולה להפיק ספר צבעוני, ואתה יכול להוסיף גם קטעי וידאו וקטעים שלך, מה היית עושה אחרת? אז התגובה הראשונית הייתה, ספר שלי מושלם, אין מה להוסיף. ואז הראינו כל מיני דוגמאות של ספרים שכן עשו דברים שונים, וככה גדל טיפה תיאבון, ואז עברנו ביחד איתו צוות של שואם וההוצאה לאור, על כל הפרק הזה, שהוא פרק שמדבר על פוסט-מודרניות והכניסה של קליפים לעולם התרבות, שזה פרק מאוד נחמד גם וכיף לעשות אותו מואשר, וקיבלנו אישורים מיוחדים שבהינתן שזה רק לסטודנטים של האוניברסיטה ולא למחירה, ועושה שימוש ב-fair use, שימוש הוגן ולצורכי למידה. אז עורך דין נתן לנו אישור שתחת סיסמה אנחנו יכולים בזהירות, ושוב אני לא מפרט את כל הסייגים שהוספו, אבל מותר לנו להוסיף דברים, ואנחנו בחרנו בקפידה ולא הרבה, אבל דברים שככה יוסיפו, למשל כשהוא מדבר על הסרט המטריקס, או כשהוא מדבר על כל מיני קטעים, להוסיף קטע ויזואלי מאוד מאוד קצר, שמאשיר גם את הקריאה וגם את האחרי זה, אתה יכול ללכת ולראות את הסרט, ולהשאיר את חוויית הקריאה, את חוויית הצפייה בסרט, כי אתה בעצם מבין הרבה מאוד תיאוריות ופילוסופיות שעומדות מאחורי זה, והתפתחות תרבותית שהובילה לסרטים האלה. וכמובן שביקשנו ממוטי לתת איזושהי הרצאת פתיחה לכל אחד מהפרקים, ואחד היעדים שלנו זה להמשיך לעבוד איתו עכשיו על כל הספר, שיהיה מוכן, אני מקווה, ב-2012 ללימוד, והוא יהיה נגיש לכל הסטודנטים, שוב בפורמט שיאפשר להם לצפות בו או ממחשב נייד, או מהסלולרי שלהם, או מסביבת הלמידה, אופל, או מכל מיני דברים אחרים. אני לא יודע באמת אם זה יהיה אופל. מה? כן, כן. אז זה האתגר הגדול, אנחנו... אז זהו, זה עבודה שהתחילה במישור של הפיתוח האקדמי. בואו נעבור הלאה. נעבור לבית ההוצאה לאור. אנחנו זכינו להרבה מאוד שיתוף פעולה בשואם, לתהליכים שאנחנו לא מבינים בהם הרבה, כי אנחנו יודעים לכתוב מסמכי וורד, אבל הם יודעים לקחת את הוורד הזה ולהפוך אותו למשהו שכיף לקרוא אותו. אנחנו לא יודעים איך זה קורה, אבל כש... פתאום מקבלים טקסט שהוא גם מעוצב וגם יש בו תמונות וגם הפונטים מתאימים והגדלים מתאימים והצבעים מתאימים. והיו פה שני תהליכים מקבילים בשתי יחידות שונות בהוצאה לאור. יחידה אחת הייתה אחראית על תיוג, כלומר לתייג מה זה כותרת, מה זה בולד, מה זה תמונה, איפה היא נמצאת בטקסט, זו עבודה מאוד מאוד סיזיפית. והיא צריכה להיות מספיק מדויקת כדי שכל מחשב שיקרא את זה ועל כל מסך שיקבל את הקובץ הזה הוא ידע, אוקיי, יש לי את המסך הזה, איך אני מארגן עכשיו את הטקסט. אז התמונה צריכה להיות פה והיא צריכה להיות בגודל כזה, וזה צריך להיות בבולד, ואני צריך את הפונטים האלה, כמו זה עבודה מאוד סיזיפית ומדויקת. הצד השני הוא יותר פאן, הוא קריאטיבי, וזה להגיד, בהינתן שאין לכם מגבלות, איך הייתם מעצבים ספר כזה? ויחידת הגרפיקה עיצבה, כמו שאתם רואים פה, יש באנר למעלה מאוד יפה, שהוא מלווה את כל הפרקים, וגם כל תת פרק יש לו סעיף ועיצוב מיוחד.
והם שילבו את התמונות בתוך הטקסט ונתנו לכל תמונה גם כזה רקע יפה. אז יש הרבה עבודה שכשמסתכלים על ספר זה נראה יפה, אבל אנחנו לא יודעים לפרק את זה לכל הרכיבים הקטנים שצריך כדי שזה יצא ככה. אז זה היה השלב של העיצוב. אחרי זה כשקיבלנו את הקובץ, קיבלנו איפאב ראשוני מההוצאה לאור. התוכנות שהן עובדות איתן יודעות לייצר איפאב, אבל אחרי זה צריך עבודה שוב, להיכנס לקוד ולהסתכל על קובץ מהצד הלא יפה שלו, זה לא איך שזה נראה למשתמש, אלא כל הביטים והבייטים שעומדים מאחורי הקלעים, ולעשות שם עוד הרבה הרבה שפצורים, בגלל שהתקן הקיים הוא עוד לא מותאם לשילוב מולטימדיה, ועשינו עבודה שהיא הייתה גם כן, אנחנו לא ראינו ספר אחר שהוא פותח עד כה באיפאב ספר לימוד, אז מבחינתנו זה היה הישג מאוד גדול גם מהבחינה הטכנולוגית הנקייה. ואני אראה לכם עכשיו קליפ קצר. הצבעתי, יש לי פה מכשיר אייפד בחדר, ואתם מוזמנים, כשיסתיים הסשן הזה, לא רק ללכת ולראות שם, אלא גם להסתכל על מה שאנחנו הפקנו על הפרק הזה, לדוגמה. שוב, כמו שאמרתי קודם, ב-2012 א', אנחנו מתחילים פיילוט, שיקרא סדן 2. מי שלא יודע, עשינו פיילוט ראשון השנה על מכשירים שהם דמויי קינדל, על קורס ג'נוסייד, ואנחנו רוצים ב-2012 לרכוש כ-30 מכשירים של טאבלטים, אני לא יודע אם זה יהיה אייפד, אבל אפל הוא בהחלט אחד המועמדים החזקים, ולחלק אותם לסטודנטים ולראות איך זה ללמוד קורס גם מהמכשירים האלה. זהו, אז אני מקווה שהילדים שלנו יגדלו לא רק עם ספרים דיגיטליים, אלא גם עם ספרים אמיתיים. אני אישית עוד לא נותן לילדים שלי לשחק יותר מדי עם המכשירים האלה, אבל באיזשהו גיל זה יגיע. אז תודה רבה.